עכשיו שיש לנו ארגון שנקרא דמוקרייסיס, שהמטרה המוצהרת שלו היא לחבר בין ארגוני חברה אזרחית פרו-דמוקרטיים, שבקור שלהם זה ישראל, הונגריה ופולין, הגיעו משלחות של חברי פרלמנט לארץ, ואז אני מתחיל לקבל מהם הודעות אישיות. רוזה שכותבת לי, אלה האחיות והאחים שלי למאבק. אנחנו נאבקים למען אותם מטרות. We, Poles, Hungarians and other Europeans know well what it means to be deprived of the rule of law. ואז אמרתי, יש כאן מומנטום, הם באמת כל כך התרגשו מהאנשים שבקשו בישראל, באמת שיתוף ערכי כזה משמעותי, אז בואו נעשה כאן משהו. We need today to stand up together. אנחנו יודעים שהפלייבוק של נתניהו דומה לזה שהיה בהונגריה ובפולין, אז זה חשוב גם ללמוד מהם. This phenomenon is unfortunately growing in other countries. And that's why we should join our forces, stand together. התבגרנו. אנחנו כבר כן צריכים לעזר אחד בשני. שהם יכתבו עכשיו לישראלים ויגידו, וואו, אנחנו איתכם, תמשיכו, תמשיכו, אתם בצד הנכון של ההיסטוריה. אנחנו גם כן מבינים שהתופעה הזאת היא לא קורית בבידוד. כשטראמפ נבחר בארצות הברית, זה נותן רוח גבית לפופוליסטים באירופה. העולם כולו מסתכל עכשיו מה קורה בישראל, וזה הפך להיות סוג של מעבדה לדמוקרטיה. התוצאות של מה שיקרה בישראל, תהיה להם השפעה חד משמעית לגבי מקומות אחרים בעולם.